הזוהר הקדוש בפרשת פנחס אומר לא יתברי עלמא אלא בגין תתקרא קודשה בריחו רחום. למה בראתי את כל העולם הזה, אומר הקדוש ברוך הוא? רק שיהיה דבר אחד, שכל מה שאני אעשה לך אתה תגיד איזה רחום השם, איזה רחמנות של השם. לא יתברי עלמא אלא בגין תתקרא קודשה בריחו רחום. שאדם מה שיעשה לו השם יגיד איזה רחמנות, בעלך רב איתך על המשפחה שלך, איזה רחמנות השם, איזה רחמנות שבעלי רב איתי, איזה רחמנות, במקום שהכליות שלי יריבו איתי השם, איזה רחמנות, הדירה לא נמכרת, הדירה לא נמכרת, איזה רחמנות השם. לא יתברי עלמא לבגין תתקרא קודשה ברכו רחום. ואומר הזה בעל התולדות, נמצא שהכל מה שקורה בעולם נמשך מהרחמנות, רחמיו על כל מעשיו. נמצא שכל מה שקורה בעולם נמשך מרחמנות, אני מרחם עליך הכל. כל מה שקורה בעולם נמשך מרחמנות. אבל הפצעים שלי לא עוברים לי, אני בשידוכים. מה הלכתי, לאיזה רופאים הלכתי? פצעים לא עוברים מהפנים. זה רחמנות של השם עליך, השם לא רוצה שתתחתן עכשיו. זה רחמנות של השם עליך. נמצא שהכל נמשך מרחמנות. הוא אומר מעל התולדות, ויש למעלה מראי חסד ומראי דינים, ונמצא הדינים אין להם פלא כתרי, כי אין רצון המלך בדין רק ברחמנות. השם ברא בעל דינים, אבל פה להם לא ידבר, אוזניים ולא ישמע. המקטרגים בלי פה, אלימים, אלימים. אין להם פה, כי אין רצון המלך בדין רק ברחמנות. אך שהם נבראו בשביל זה, ודומה כמו שציווה המלך לעשות דבר המכעיסו, מחויב לעשות בלי רצונו. מהשמח צווה זה מישהו תעשה משהו שמכעיס את המלך. הוא חייב לעשות, הוא לא רוצה, הוא חייב לעשות. ככה מקטרגים שעושים בחיוב התמנותם, והם רוצים שלא ישמעו להם. וזהו הכפירים שואגים לטרף, הכפירים המקטרגים שואגים לטרף, שואגים למה ברא אותם השם לטרוף, למה אתה רוצה שנקטרג? מוטב לבקש מהאל מידת החסד. למה אנחנו צריכים, ריבונו של עולם, הכפירים שואגים לתערב, לבקש מאל אוכלם? למה אנחנו צריכים לקחת מאנשים את העוונות שלהם? למה? אבל אומר רבה מעל התולדות, כן, כן, אלא תזרח השמש יאספו, תזרח השמש זו מידת הרחמנות, כי רחמנות מרחים יאספו, יאספו מציאותם, ובזה יקרתו הדינים, שהוא יתברך, הוא אוהב זאת. נמצא שיש בגבורה מידת אהבה, כשאדם מקביר רחמים, הרחמים ותלים הדין. אומר הבעל התולדות, הקדוש ברוך הוא ברא את המקטרגים, כדי שאדם יבוא לו בעיה, יגיד זה רחמנות של השם עליי. ואז מגודל הרחמנות שהוא מעורר פה למטה, יתעוררו רחמים למעלה. ואז בכוח הזה יתבטלו הדינים, וזה הדבר שהכי הרבה הקדוש ברוך הוא נהנה ממנו. תזרח השמש שיוספו, כשאדם רואה שזה אור השם הכל, שזורח לו אור השם מהפנים שלו. אז מאלה נאספים כל המקטרגים, וזו השמחה הכי גדולה של הקדוש ברוך הוא. לא יתברי עלמא אלא בגין תתקרא רחום. כל מה שבראתי את הקוסמוס הזה, אומר השם, זה שתדע שכל מה שאני עושה לך זה רחמנות. כל מה שאני עושה לך זה רחמנות שלמה. אל רחום שמרל חנון שמר רבעוני עם רחם על עולם הרל אדיר אל דגול שמר אל פודה שמר רחם על עולם שם כולו רחום, כולו רחום, גודלו וטובו מלא עולם, הטוב שלו מלא את כל העולם, הטוב שלו. טוב אדוני לכל רחמיו על כל מעשה. הכל זה מרחמנות של השם יתברך. הכל זה מהטוב של השם, אני עושה לך מהטוב שלי, אומר השם. אדם לא מקובל, אדם נכנס למצוקה, אדם נכנס לעצבות. נכנס יאוש. והקדוש ברוך הוא אומר, הכל מהטוב שלי אליך, אני עושה לך את זה, מהרחמנות שלי עליך.
לא התברי עלמה, אלא בגין תתקרי קודשה ברחור החום. לא בראתי את העולם הזה, רק שתבוא לך בעיה, אז תגיד איזה רחמנות של השם עליי, איך השם מרחם עליי, שזה בראתי את העולם. כותב רבנו הקדוש מברסלב, עיקר בריאת העולם, להפך יגון לשמחה. שבא אחרי זה משהו עושה, אתה אומר, לא, זה טובתי, זה רחמנות של השם עליי. זה רחמנות של השם. כמה צריך אדם לדעת שכל דבר זה רחמנותו של השם. השם לא יכול לעשות משהו בלי רחמנות. כולו מלא רחמים, כל דבר מלא רחמים. לכן אומר המאור בשמש, דבר אחד נברא בבראשית, והקדוש ברוך הוא לא כתב עליו שהוא ברא אותו, זה המים. כתוב בראשית ברא אלוהים שמיים ואת הארץ ואת האור ואת החושך. אבל את המים הוא לא ברא, כתוב, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. לאיפה המים? מי ברא את המים? שואל המאור בשמש, לא כתוב שהשם ברא את המים. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, הארץ הייתה טוב עבור, חושך הפני את רוח אלוהים מרחפת על המים. אבל לאיפה הוא ברא המים? לא כתוב שהשם ברא את המים. אז אומר המאור בשמש, כן, ויאמר אלוהים יקבעו המים מתחת השמיים, ראו לשים לב, מפני המים אינם בחשבון הנבראים, שלא נאמר בהם לשון בריאה או יצירה או עשייה, שם לא אמר עליהם עשיתי, בראתי. למה אומר המאור בשמש? כי דעיקר הבריאה פשיטי שידוע כל מלכותו ידבך ויקיר רחמנותו, והנה באורה איתה ברא הקדוש ברוך הוא עלמה, וידוע שהתורה נקראת מים, ומלא הדברים נבוא לבאר. ויאמר אלוהים ירקיע בתוך המים, מבדיל בין מים למים, פירוש שהתורה נקראת מים, לכן אינה בחשבון הבריאה הנבראים, כי התורה קדמה 2000 שנה. וראתה חוכמתו התברך לתת עצה לאדם אשר יצא לזכות לפנימיות התורה, יקבעו המים אל מקום אחד. רצה לומר שימליך את הקדוש ברוך הוא בשמיים ובארץ ובדלת רוחות העולם בתיבת אחד, ועל ידי זה זוכה לפנימיות התורה. אומר מאור בשמש, דם אומר, בונו של עולם, כל מה שקורה פה בעולם זה הרחמנות שלך. זה אחד. אחד, יחיד ומיוחד. ריבונו של עולם זה אתה. ואתה כולך רחמים, מלא רחמים. זה הכל אחד עושה את זה. וכשאדם אומר, יקבעו המים אל מקום אחד, כל המים, שזה התורה הקדושה, היא לא צריכה להיברות, היא הייתה כתובה כבר לפני. אבל למה היא צריכה להביא אותך רק למקום אחד? איזה מקום אחד? אחד יחיד ומיוחד. הקדוש ברוך הוא אחד ושמו אחד, הנהגתו אחד, אין אצל הקדוש ברוך הוא פילוג, אין אצלו רע, אין אצלו טוב. הקדוש ברוך הוא יש רק חסד ורחמים מלא כבודו. חסד ורחמים מלא כבודו. טובו וגודלו מלא עולם, חסד ורחמים מלא כבודו. הכל זה חסד, אין אצלי משהו אחר. אני עושה לך חסד. אני עושה לך טובה. ולכן ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. מה זה רוח אלוהים? אומר רש"י הקדוש, רוחו של משיח. מעל המים נמצא רוחו של משיח. מה זה רוחו של משיח? אומר רבנו הקדוש, רוח אלוהים רוחו של משיח, כעיקר בחינת משיח היא לימוד האמונה, כמו שכתוב, ואמונתי וחסדי עמו. כי הוא יגלה ויכניס את האמונה בשלמות לכל באי העולם. מה נמצא מעל התורה? אמונה, אמונה. זה רוחו של, זה הגאולה שלך, אמונה. זה רוחו של משיח. שאדם חי את האמונה, שזה אתה אשר ריבונו של עולם. זה הכל לטובתי והכל בשבילי, הכל למעני. הכל מחסד אלו מרחמנות השם עליי. זה הישועה של האדם זה. זה הגאולה של היהודי. זה רוחו של משיח. משיח לא עשה כדר, רק ילמד את העולם מי זה השם. ומלא הארץ זהה את השם. כמו שאומר רבנו הקדוש. ויכניס אמונה בשלמות בכל באי העולם. כמו שכתוב, אז יהפוך אל העמים שפה ברורה לקרוא בשם השם. ועל כן רוחו של משיח שהיא האמונה מרחפת על פני המים.
כי הוא מקיים את העולם תמיד. אפילו בעת שרוצים ריבוי המים, המים הזדונים, שהם הכפירות, נמשכים בעולם, רוצים להחריב את העולם. אבל יש רוח אלוהים מרחבת על פני המים. אמונה זה מעל הכל. אמונה זה מעל הכל. אני אומר, ריבונו של עולם, הכל זה אתה, הכל בשבילי, הכל למעני. יש לו ילד, כל שבוע נעצה, כל שבת הורס אותו שבת. שם, איך אתה עושה את זה למעני? איך אתה טוב איתי? איך אתה מרחם עליי? לא יתברי עלמא אלא בגין דתקרא רחום. בראתי את כל הבריאה הזו, כשתגיד איך אתה מרחם עליי, השם. כולך רחמים, כולו רחמים, השם. רחמן, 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 חוז, המלו אלמן, רחמן. המלו אלמן, נוזל הרליים זירן. נוזלר להם זיר נאמן, נוזלר להם זיר נאמן, נסדר שירות אלא נגילה, נגילה, אויה נגילה, בזמן, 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 נגילה. בח שמו השם, אדם קורא לו איזה משהו. הוא שואל, איך אתה מרחם עליי, אתה עושה לי זה? אתה מרחם עליי, השם. נתנו לו לעלות ביורצייט של אבא שלו חזן. נתנו לו לקרות מפתיר. מפתיר להשכלה של אבא שלו, עלו עליו. איך אתה מרחם עליי, השם? איזה רחמנות שלך. איך אתה מרחם עליי שאני לא יעלה מפתיר ואני לא יזיק לאבא שלי שאני יעלה מפתיר? איך אתה מרחם עליי, השם? לא יתברי על מה? אלא בגין תתקרא רחום. שתגיד לי כל הזמן זה רחמנות השם. זה רחמנות של השם עליי. בשביל זה בראתי את כל העולם הזה, אומר הקדוש ברוך הוא. כותב האדמו"ר מקומנה, ותאמינו לי אחי, אם לא זאת האמונה שבכל תנועה לופו של עולם והשגחתו יתברך ורחמנותו, כבר ימים רבים הייתי עובד מן העולם. אומר האדמו"ר מקומנה, לכם לא הייתה לי אמונה שהכל זה רחמנות של השם. מזמן הייתי מת מצער, אומר. מזמן הייתי מת, עם כל התורה, עם כל הידע, עם כל החוכמה, מהצער הייתי מת. אשר עברו עליי מהדוחק והעוני והטלטול והצער והגלות והחירופים והגידופים. והאחרון הכביד יותר מהכל חלישות הדעת. והשם עזרתי שניני, אני מרגיש כלום. כי ידעתי שכל תנועה לופו של עולם ורחמנותו. זה הכל זה לופו של עולם. הכל זה רחמנות, כל רחמנות של השם עליי. הכל אלופו של העולם ורחמנותו. אומר אדמו"ר מקורנה, אם לא היה לי את זה מזמן הייתי מת. שום דבר לא יעוזר לי. רק זאת האמונה, תדע לך, יחזיקה אותי. כל יהודי שרוצה להיות חיים, תכנן, הכל זה רחמנותו של השם עליי. איך השם מרחם עליי, איך השם חפץ בי. איך אתה עושה לי את כל הטוב הזה, השם? למה זה מגיע לי? למה מגיע לי כל הטוב הזה? למה אתה כל כך מרחם עליי? למה? אומר אדמו"ר מקומנה, כן, והערות האמונה מחיה אותי שלא אריש כלל, ובזה אשווה תוקיפי בשמה קודשה ברכו ויתקיים בעלמה. וכל האמונה החזיקה אותי. לכן, כותב הבית הנביא שיץ, ויכירו וידעו כל בעי העולם שכל דרכי הטבע, הכל פועל הוא יתברך בפרטי פרטיות, כמו שכתוב, אני השם עושה הכל. שידעו כל בעי העולם שכל דרכי הטבע בפרטי פרטיות. כל דבר שנראה לך זה טבע, מה זה? זה גנב אותי, זה טבע, זה רמאי, מה נעשה? נפלתי עם רמאי. הכל זה השם יתברך עושה לך את זה בפרטי פרטיות. ואין שום דבר קטן שבקטנים שיוצא משגחתו יתברך. אין שום דבר קטן שבקטנים. זה לא פעולה של השם. זה לא חפצו ורצונו של השם, זה לא השגחתו יתברך.
וכל הטבע הוא בלתי טבעי, רק ברחמו בלבד. כל זה רחמנות של השם. כל רחמנות. וזהו, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. רוח, גימטריה, הוויה אלוקים. וזה כל הרחמנות של השם, ברך של משה. כי כל אדם צריך לחזק את עצמו. מה יעשה האדם ינצל, להחזיק באמונה יתרה, כמו הוא יחזק את עצמו באמונה, שכל מה שקורה איתי זה רחמנות של השם, כל מה שקורה איתי. רחמנות של הקדוש ברוך הוא. קשרה לאישה אחת, אומרת לי, הרב, גידלתי ילדה בסמינר, ילדה אחת יש לי. הלכה התחתנה עם אדם עם הארץ, לא יודע לקרוא ולכתוב, לא יודע עברית, בצרפת, לא יודע מילה בעברית, לא יודע מה זה סוכו, לא יודע מה זה פסח. כל החיים גידלתי אותה לבד בסמינר, מה עשיתי לה כדי שתהיה חרדית? אני כל היום בוכה, אני כל היום בוכה. אמרתי לה, זה הכל רחמנות של השם עלייך. השם יתברך, ראה שאין לך בעל. אמרתי, תשכיל לעשות חתן תלמיד חכם. אני אביא לך אחד עם הארץ, ואת תתפללי עליו כל חצות, והוא יחזור בתשובה ויהיה רבי עקיבא. מהרחמנות של השם! השם מהרחמנות שלו עלייך עשה את זה. כל מה שעושה, מה שמרחמנות עושה. הכל פועל של השם רחמנות. כי אני מרחם עליך, אני עושה לך את זה. אני לא עושה לך את זה להרע לך, אני מרחם עליך. עושה את זה לטובתך. ואומר רבי דן אבי שיץ, וזהו שכתוב, ויך דוד את השם עיני כל הקהל. ושמעתי, זה כותב המחנה אפרים, מחנה אפרים כותב את זה, נכד של הבעל שם טוב. ושמעתי מאדוני אבי זקני הבעל שם טוב, שהראה דוד בחוש לעיני כל הקהל, שמלוא כל הארץ כבודו, ולית אתר פנוי מיניהם. ובמה הראה לכולם, במה שאמר לך השם הגדולה והגבורה, לך השם הממלכה, ואז ראו כולם, אפילו המון העם, כי הקדוש ברוך הוא שורש כל השורשים וכל הדברים המתהווים בעולם. דוד המלך הראה לכולם, תראו, הכל זה הקדוש ברוך הוא, תראה, זה לא הבת שלך בחרה חתן כזה, זה הקדוש ברוך הוא בחר לך את החתן הזה. הקדוש ברוך הוא מרחמנות שלו עלייך עשה לך את זה. השם מרחם עלייך, הוא עשה לך את זה. השם לא יעשה לך רע. השם לא יעשה לך דבר לצער אותך. איך אומר? בטן אבי שיץ. אומר הרב, וצריך כל אדם להאמין שכל הבא לעולם, הכל מהשם, הכל לטובה, בתכלית הטובה הכפולה. כל הבא לעולם, בא מהשם. והכל בתכלית הטובה הכפולה. לא עשיתי לך את הטוב, הכי טוב שאחד עשיתי לך. כל הבא לעולם, כל מה שקורה בעולם, זה תכלית הטובה הכפולה, אומר בטן אבי שיץ. לא רק עשיתי לך טוב, הכי טוב עשיתי לך. הכי טוב. אם הייתי מביא לך חתן אברך, לא היה טוב לך. לך טוב שאני אביא לך חתן עם הארץ. תכלית הטובה עשיתי לך. זה התיקון שלך, זה מה שאת צריכה. תכלית הטובה, רק אין אנו משיגים. כאשר לא ישיג החולה הטובה שעושה לו הרופא בשקותו, מה עם המרי? אשר לא יערבו לכך, ומלדים לו קיאה שעוברים את גופו. וכאשר שב לאיתנו, מכיר טובת הרופא, מנשק עפרות רגליו. כן, אנו, ביגיע אלינו הדבר, לא נבחין כי רפואה שלמה, ותכלית הטובה לגוויתנו ולנפשנו. לא מבינים זה, איך זה טוב לי, איך זה טוב לי. לא מבינים. אבל זה תכלית הטובה, לא יחד לעשות יותר טוב. לא יחד לעשות יותר טוב. אחד אצלנו מסכן, הילד שלו. בן 11 שבר את הרגל, שמו לו גבס, לא נכון הרופאים. אז הרגל שלו התקצרה בשתי סנטימטר. רגל אחת התקצרה בשתי סנטימטר מהרגל השנייה. אז הוא קצת צולע הילד עכשיו. קצת צולע, עשו טעות ועשים גבס. אז צריכים עכשיו לחתוך חתיכה מהעצם, לעצור את הגדילה, איזה סיפור עכשיו שלך. אז הוא אומר, רב, למה ככה את בן 11 מסכן הזה? למה ככה קרה לו? זה כלומר. השם יתברך עשה לך את הכי טוב בעולם. הכי טוב בעולם עשה לך שיש לך קצת צולע. כואב לו, לא כואב לו. ברור השם. השם עשה לך תכלית הטובה.
לא מצאתי משהו יותר טוב לעשות לבן שלך. לא מצאתי. אם הייתי עושה אותו רב ראשי, זה לא טוב כמו זה. אם הייתי עושה אותו רב ראשי, לא היה טוב לילד הזה כמו שהוא צולע עכשיו. לא מבינים. כאשר לא ישיג החולה הטובה שעושה לו הרופא. הוא לא מבין, מה אתה אותה לי כדור מביאים לבחילה? אני מציל אותך, מציל אבשך ממוות, עיניך מדמעה. אני מציל אותך, מה יש לך? תכלית הטובה השם עשה לך. מה טוב, הטוב, הטוב, כי לא חלו רחמך והמרחם. חסדך כי מעולם, כי מעולם, כי מעולם קיווינו לך. הטוב, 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 כי לא חלו רחמך והמרחם. עולם, גימי עולם, גימי עולם. תכלית הטובה, אני לא יכול לעשות לך משהו יותר טוב מזה. אם היה לי משהו יותר טוב לעשות לבן שלך, הייתי עושה את. הייתי עושה את הבן שלך, משה רבנו, זה לא היה טוב לו כמו שאני עושה אותו צולע. זה הכי טוב לו. תאמין בשם, קבל את זה בשמחה. מתרפא כל האיסורים, הרגל תתארך לבן. סמד איסורי כבולה, קבל את זה, שם, אתה עושה לי הכי טוב, אתה עושה. הכי טוב אתה עושה לי, אתה לא עושה לרעתי. אתה אבא טוב שלי. וכאשר לא יבחין החולה בטובה שעושה לו הרופא. בהשקותו מאמרים אשר לא יירב לחך ומלדים לו כאה שעוברים גופו. וכאשר שב לאיתנו, יכיר טובה את הראשי, אופה ומנשק עפרות רגלה, יבוא יום תתנשק את הקדוש בכל מה שעשה לך. יבוא יום תתנשק, תשאים תודה לך שכך עשת לבן שלי. איך אני מודה לך, שמי. איך אני מודה לך, הקדוש ברוך. איך אני שמח מה שעשית. אתה תודה לשם. והיא תכלית הטובה לגביעתנו, תכלית הטובה, אין משהו יותר טוב, אין, אם היה הייתי עושה לו, אני הכי, השם עושה רק את הטוב, את הכי טוב אני עושה. אני לא עושה באמצע, אם אני עושה לבן אדם, עושה לו הכי טוב. תכלית הטובה. כל אז קשור עושה טובה. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב. טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב, כמה טוב. היי, תודה רבה לך, השם יתברך, על הבעיות שבאת בחיים, תודה רבה. על הבעיות שבאת בחיים. וצריך האדם להיזהר מאוד, להיתן שבע עבודה לשם על הגבורות. כמו על החסד, כי הוא באמת חסד ממש לשנו בתגליה, רק בתקסיה. וזה שאמרו רבותינו צדיקים, החיים באמונה, מהפכים מידת הדין למידת רחמים. צדיקים באמונתו חיה. הוא מהפך את הדין לרחמים, איזה רחמנות שלך על השם, איזה רחמנות. איך אתה מרחם עליי? למה אתה ככה מרחם עליי? מה עשיתי לך שאתה ככה אוהב אותי השם? אתה... למה אתה ככה מרחם עליי? רחם עליי יבא רחמן זוריגו. רחם עליי רחם עליי יבא זוריגו עלי. רחם עליי תגלה לי תושעלי בני ויוסף חיים. רחם עליי תלללללם. רחם עליי תלללללם. רחם עליי תלללללם. כי כשמהפכים ומבינים שמידת הדין היא חסד, על ידי זה למעלה נתהפך הכל לרחמים. הכל יתהפך לרחמים. זה תלוי באדם. אדם מאבין השם אתה רחום. בראתי את העולם שתקרא לי רחום. חום
רחום וחנון, בוא צועה ברוב כוח מאל מוחקה רוב לקורב רב רב רחום וחנון מאל שוכן שחקים תות תומכת מימי אל משה משה שירו לו זמרו לו קדוש ברוך הוא מבטיח לנו אם אתה תאמין בי שאני ברחמנות עושה עליך אני אתן לך לראות את הרחמנות הזאת אם אתה רק תאמין בי שאני מרחם עליך שיחה רחמנות אחד אמר לי הרב אשתי מה זה איזה תקפי זעם יש לה בבית הילדות שלי בנות חמש כבר אני רואה אותן מועדות מהצעקות שלה אני אדם בן 40 רועד שהיא צועקת איזה תקפי זעם יש לה איך היא צועקת אמרתי להם את לא הולכת לטיפול פסיכוטי אני מתגרש ממך מהרב הילדות שלי בנות חמש רועדות היא צועקת תילו רחום וחנון רחמנות של השם על הילדות שלך השם מרחם על הילדות שלך עושה את זה דיברת עם אשתך כן דיברת עליה כן מה היית ספר ריחות צדיקים דת הכעס כן זהו עשית את שלך השאר זה הקדוש ברוך הוא, זה רחמנות. לא יברא עלמא אלא בגין, תתקרא רחום. אני בראתי את העולם שתאמין שכל מה שאני עושה זה רחמנות. זה רחמנות. אדם לא מבין מה הרחמנות, אז בוא נפתח ברחם עליי פה. היא צועקת, אני רועד, הוא אמר לי. כן, הקדוש ברוך הוא מבין, זה הכי טוב לנשמה שלי. ככה הקדוש ברוך הוא מבין. אשליך על השם, בנו שעולם זורק את עצמי עליך. אם הייתי מביא לך את כל הסיפורים שבאים לי, היית כל היום רוקד. איזה סיפורים. אז זה מה שאומר. וימלא כבודו את כל הארץ. אומר הבעל שם, מה זה כבודו? כבודו זה לבוש, כמו שכתוב, מנה מכובדה. השם מתלבש בכל דבר בארץ. מתלבש, מתלבש. פעם הוא מתלבש בזה, פעם בכלב של השכן, פעם בשכן, פעם באמא שלך, פעם באשתך, פעם באחותך, פעם בילד שלך. כל פעם השם מתלבש. וימלא כברוך שם כבוד, אומר הבעל שם, מה זה ברוך שם כבוד? כבוד זה לבוש. מה רע אומרת? מנה מכובדה. הבגדים זה הכבוד. אז הוא אומר, הבעל שם טוב הקדוש, מלא כבודו את כל הארץ. מה זה כבוד? כל הנברא בשמי לכבודי. מה זה כבודי? כבוד של השם. אני אומר, זה לבוש של השם. הנה השם מתלבש פה. הנה הלבוש, הנה השם מתלבש פה, הנה השם מתלבש פה. אין עוד מלבדו מלוב. הקדוש ברוך הוא ואני עבדו אין עוד מלבדו הקדוש ברוך הוא אומר רבנו הבעל שם טוב כבוד לשון לבוש כמו ותחת כבודו יקדש ורצונו לומר שהשם יתברך מלובש בכל הגשמיות. כל דבר גשמי שאתה רואה זה הקדוש ברוך הוא מתלבש בו. הנה הלבוש, המיקרופון מתלבש, הקדוש ברוך הוא במיקרופון. כל דבר זה הקדוש ברוך הוא. וימלא כבודו את כל הארץ. ברוך כבוד השם, כל מקום, אין פינה. לתתר פנוי מיני, אין, אין, אין.
והכל זה מרחמנות שלו עליך. מי לא יהודי היה יודע כמה שמואב אותו, מי לא יהודי היה יודע שמואב אותו, מי לא יהודי כמה שמואב אותו, מי לא יהודי היה יודע שמואב אותו, היה שמח, שמח ורוקד. היה שמח, שמח ורוקד, שמח ורוקד. אני אף פעם לא אעשה לך משהו לרעתך, אומר השם, בחיים לא. הכל מרחמנות של השם. לכן, כן, ימלא כבודו, וזהו מלוא כל ארץ כבודו. כי כל הגשמיות כבוד השם, פירוש לבוש השם. כל זה לבושים של השם יתברך, השם מתלבש. פעם הוא לובש מעיל כזה, פעם מעיל עור, פעם מעיל צמר, פעם מעיל בבלייזר, פעם... כל פעם מתלבש מעיל אחר. פעם הוא בא לך בתור אדם דתי, פעם בתור אדם חילוני, פעם בא לך בתור בעל חיים, פעם בתור... הכל זה לבושים של השם. והזוהר אומר, מן דלביש ברמסל, לביש בצפרה. תלבש בבוקר אחרת, בערב אחרת, הוא מתלבש אחרת השם. ואומר הזה, הבני ישחר, משל למלך בשר ודם שמסתיר עצמו בלבושים שונים ומשונים, והולך בין חיילותיו, כמתנקר אליהם לבל יכירו אותו, למען נשמע מה בפיהם. המלך רוצה, זה חיילים שלי, יש להם מוטיבציה, רוצים לי לחיים, מה עושה? שם איזה בגדים של תוראי, ככה לא שמים למי הוא, שם איזה כובע מצחייה, תהל בין החיילים, נשמע מה הם אומרים, מה הם אומרים? מה הם מדברים? והמשכילים היודעים דרך המלך, יראים מן המלך במסיבתם כי מתנקר בלבושים שונים. הם יודעים, המלך מתלבש כל הזמן, מתחפש המלך הזה. תמיד נזרים, כל מילה שאומרים על המלך נזרים. ויראים לדבר שלא כדעת, כן אלף אלפי הבדלות הקדוש ברוך הוא, רם וניסה אומר הבני שכר. הוא מתלבש ומסתתר בכל מיני לבושים. לבושים די לביש בצפרה, לא לביש ברמסה. להיותו בין חילותיו ולשמוע ולראות דבריהם. אני רוצה לשמוע, מה אתה אומר שאשתך כועסת? מה? השם, השם הכנס בה, השם מתלבש בתרם, מה זה השם? מה אתה אומר שהשכן צועק עליך ככה ליד כולם השכנים? הלך פרסם את התמונה שלך בכניסה למזרק, אתה פעת ההשפע שלך לא בתוך הפח ליד הפח. מדייר מספר 12 זרק את הפח, זה שלא, לא בתוך הפח. שם לך תמונה בכניסה, כולם רואים אותך עכשיו. מה אתה אומר? שם, איזה רחמנות עליי, איך אתה רחם עליי? היא יודע איזה תאונה הייתה צריכה להיות ליום השם, פדית אותי אל השם, אל אמת, חוננו אדוני חוננו, וסבענו בו, תליבוז השם, תתלי חנינה. היום הייתה צריכה להיות תאונה, בטוח, כמו האמא הזאת מסכנה במעלות. בטוח הייתה צריכה להיות לי תאונה, היום אני לא יותר צדיק מן, איך יכול להיות אני לא אליד? רחמת עליי, תתלי חנינה. בא ועד בא, התעלה תמונה שכן, נתראו, שופך את הזה ולא בתוך הפעם. אצלנו, כל ועד בית יש לו מצלמות על הפח זבל גם. לא כמו פה. פה יש מצלמות, אתה רק זז בבניין, יודעים מה עשית, מה זה. עשיתי לך תמונה, תראו, שפעת הפח זבל לא בתוך הפח, הוא שפך ליד הפח. נפל לו בקבוק קולה מהשקית ליד הפח. כותבים, מצלמים אותך. אתה יוצא בבוקר בכנסת, אתה רואה, אומר, על השם, איזה רחמנות, איזה רחמנות. אתה אומר, על הכלב, הוועד הזה. הכלב הזה יבוא יומו, כל כלב בג'יום, אלו. אור השם, איזה רחמן, איזה רחמן, איזה רחמנות השם, איזה. רחם, רחם נא השם אלוקים. רחם על ישראל המרחם. ועל ירושלים עירך רחם, רחם, רחם. על הר ציון משכן כבודך, ועל מלכות בית דוד משיחך, ועל הבית. היי רחם, רחם, רחם. אז אומר הבני שכר, והקדוש ברוך הוא לבושים דלביש בספרה, לביש ברמסה.
אני התלבשתי בוועד בית, אומר השם. אין ועד בית, אין כלום. יש רק השם בעולם הזה, אין. בין השוטר ניקולאי נתן לי דוח, אין ניקולאי, אין כלום. יש רק השם בעולם הזה. אין אף אחד בעולם הזה, יש רק אחד. אחד יחיד ומיוחד, ברוך הבא הרב. היהווה. זהו, רבותיי, אני אתחזק, אני מקבל עליי לזהות את הלבושים של הקדוש ברוך הוא, מי מקבל לי? להראות שהכל זה לבושים של השם. אדוני לעולם, אמן ואמן.